היי חברים, מה קורה? זה אני פורום, ברוכים הבאים לפרק חדש ומיוחד של פורטנייט באטל רויאל. היום אנחנו במפה החדשה, סרטון הראשון במפה החדשה, חוץ מהלייב שעשיתי, שעה מטורף דרך אגב, תודה רבה לכל מי שבא, 2300 צופים זה היה השיא. כמו שאומרים, טילטד טאורס הפכה לעיר החדשה, העיר הכי מפוצצת, זה כמו פוצ'ינקי בפאבג'י, מי שמכיר, עיר שפשוט יש בה כל כך הרבה אנשים, והיא פשוט תמיד כל כך מפוצצת שזה מפחיד. אז רציתי ממש להשיג ניצחון בה, שיהיה לי כאילו את ההישג הזה, ניצחתי שירדתי את טילטד טאורס, והאם הצלחתי? אני לא יודע, זה לא שאני מעלה רק ניצחונות או משהו כזה, אבל בואו נראה. כמו ששמעתם היה מישהו בבניין שלי והלכתי להרוג אותו בעצם, והיה לו פעם שוטגן שזה היה די מסוכן, לי היה רק את ה-SMG הזה, היה לי מודה הרבה, ובסוף פגיעה קצת עם האמפור וזה הרג אותו, כמובן שעשיתי הילים המיני שלי שנשארו לי פה, ובסוף המשכתי לכיוון רע של אנשים ששמעתי. כמו שאתם רואים, אני שמעתי אנשים בסאוף ווסט, מצאתי סיילנס פיסטול שזה לג'נדרי וזה יכול להיות ממש טוב, אם מישהו לא רואה אותי אני יכול לרסס אותו ממש מהר וזה הורג אותו. הלכתי לכיוון הרעש, רציתי לבנות קצת למעלה, ופתאום מישהו הוריד לי כמעט את כל החיים, והיה לי את הבאג שאני לא יכול לבנות. שימו לב, אני לוחץ וזה לא עובד. זה באג שהרג אותי כל כך הרבה פעמים, אחד הדברים המצוינים. מישהו היה בתוך הבית, שמעו אותו ממש חזק, הלכתי לכיוון הבנייה פה, רציתי לעשות היל כמובן, כי היה לי עוד מיני שילס ועוד בנג'ג'ס. עשיתי היל ושמעתי את האיש האחר בה, זה שהראה לי מבחוץ, אז רציתי לחכות לו, אז עמדתי פה מקום שאי אפשר לראות אותי, גם הוא עושה סרף פרסון. שומעים אותו הולך בקראוץ, פשוט שומעים את זה, והאיש האחר הורס דברים וקצת פחדתי שיבוא לי מאחורה. כמו שרואים, הוא עושה פה קראוץ' ווק והוא בא אליי, זה היה פספוס גדול. בסופו של דבר הוא מת בוואן פאמפ לראש. לקחתי את הפאמפ הירוק, שמעתי את האיש האחר, התחלתי לפחד, נשמע כאילו מעליי, ואני לא יודע אם הוא יבוא אליי ועשה לי וואן שוט לראש עם שוטגן כמו שאני עשיתי לבחור הזה, זה די הפחיד אותי, אז רציתי לחכות לו, אבל הוא לא בא בכלל. בסופו של דבר שמעתי אותו יוצא מהבניין ועקבתי אחריו, שימו לב שהוא עכשיו יצא מהחנות הזאת. שמעתי עוד מישהו בתוך הבניין שהייתי בו כבר, זה היה עוד איש בעצם, וכמו שאתם רואים הוא נו פה, הורדתי לו 100 חיים, ובסוף הורדתי אותו במכה אחת עם הפעם שוטגן הירוק, שכמו שראיתם באתגר שוטגן זה באמת רובה מטורף שהורג אנשים כל כך מהר. היה עוד מישהו בבניין הזה אבל לא ראיתי אותו באותו הרגע, גם פתאום לא שמעתי אותו, הוא כנראה ברח לאנשהו ולא היה לי מושג לאן. אחרי שעשיתי לוט והבאתי את עצמי למצב של פול HP פול שילד, שמעתי אנשים מאחוריי, שמעתי גם סנייפר ואני ממש אוהב סנייפר, אז אולי זה לא כאילו מה שצריך לעשות, אבל ברגע שאני שומע סנייפר אני ישר הולך לכיוון הזה, כי אני מת להרוג סנייפרים ומת להשיג את הסנייפר בולט. כמו שאומרים, באתי למישהו מאחורה, ריססתי אותו עם הסלנס, מישהו פיסס אותי עם הסנייפר, התחלתי לבנות, בניתי מאחוריי, לא באמת שזה עוזר, אפשר לקפוץ מעל זה, אבל עדיין שיהיה איזה רשת ביטחון נחמדה כזאת. הוא פשוט חיכה לי עם הסנייפר, עשיתי לו בייט וזה באמת עבד. העדפתי לקראת את הדברים של האיש למטה, בדיוק אחרי שהוא הראה לי את העירייה הזאת, ואז אני יודע שהוא צריך להתאים וייקח לו קצת יותר זמן. אני די בטוח שהיה לו בולט, בקצב העירייה שלו אפשר כבר להבין שזה בולט ולא סמי אוטומטיק. הוא היה מוכן עוד עירייה, רציתי לעשות לו עוד פעם בייט, אבל הוא פשוט לא ירה. ריססתי אותו, כמו שאתם רואים אין לו שילד כבר, והורדתי לו 33 מהשילד, והבנתי במשחק הזה שברגע שאתם הורגים מישהו או יורים עליו, הוא מתחיל ללחץ, לפחות רוב האנשים ככה, בגלל זה אני מעדיף כאילו לירות על אנשים ואז ישר לעשות להם פוש, כי אני יודע שהם נלחצים או עושים היל לפחות, אז הכי טוב לעשות פוש לאנשים ברגע שאתם פוגעים בהם לפחות קצת, כי אז אתם יודעים שאתם יותר חזקים מהם או שהם יותר נלחצים לפחות. והוא פתאום נעלם לאיזשהו מקום, אין לי מושג לאן הוא הלך, פשוט מוזר, הוא פשוט נעלם, הוא היה פה לפני רגע ואני לא רואה אותו בכלל, אני רץ, אני בכלל לא רואה אותו, מוזר לגמרי. פתאום הוא ירה עליי מפה, שימו לב, אני רואה אותו שם, אני עושה לו פוש, שימו לב שעכשיו הוא הולך מאחורי ההר, אפשר לראות את זה, ממש לשנייה. הלכתי מעליו, יש לי את ה-Higher Ground, הרבה יותר טוב. יריה אחת והוא מת, כל הדברים נפלו למטה, רציתי לקחת אותם. כמו שאומרים, היה לו גם סמי אוטומטיק וגם בולט. נפלתי עד למטה, קיבלתי 30 חיים דמג', איזה באסה, זה ממש בייס אותי, אבל לא נורא. אז קצת הסתמכתי לקחת את הבולט, אבל בסופו של דבר לקחתי אותו. והלכתי פה, רציתי לחזור לטילטד טאורס, אבל פתאום מישהו התחיל לראות עליי מההר, העץ הפריע לבנייה, אז החלטתי להתקדם עוד קצת, לבנות איזה מדרגות נחמדות. פגעתי בו, וכמו שאמרתי פעם שעברה, ברגע שאנשים נפגעים הם ישר בורחים, זה המעשה החכם גם לעשות היל, ואז יהיה לנו אותו מעמד כוח, לשנינו פול HP, אתם מבינים? אז עשיתי לו פוש אחרי שלקחתי עוד קצת עץ, ו-
ולא היה לי מושג איפה הוא, הרסתי את העצים גם, את השיחים לבדוק אם הוא שמה, דלקתי מור בביתן הקטן הזה עם הסלף פרסן, לא סתם נכנסתי, והוא לא היה שם. היה שם בסיס ענק, אבל שממנו כן פחדתי. וראיתי מישהו עושה את הבנייה הזאת לכיוון ההר, הוא בדיוק פיסס אותי, בדיוק שקפץ, שימו לב, זה עבר מתחתיי, זה מטורף. אז בניתי לבסיס קטן, כמו שאומרים, אין הרבה ריסורסס, שזה ממש קשה לעבוד בלי הרבה ריסורסס במשחק. ושאמרתם לי לעשות את אתגר לא לבנות, אני לא יודע אם אתם רוצים שאני אעשה את זה חברים. אני רק בונה במשחק הזה, וזה גם הדבר הכי חשוב במשחק הזה, לבנות, רק לבנות. שימו לב, ניסי לעשות לו פיק, ותראו איזה קרוב זה היה מלפגוע בראש שלי. וואו, ואז אני הבנתי שאין לי סיכוי להרוג אותו, יש לי את ההייר גראונד. הוא גם כאילו יורד יותר מהר, אני חושב שלו סמי אוטומטיק, יחסית לקצב יריעה שלו לפחות. ואני ירדתי פה למטה, רציתי לעשות עוד קצת פארמינג כי תראו אין לי שום דבר, חוץ מ-130 מטל, שזה כלום. אז לקחתי עוד קצת ווד בשביל שאני מדרגות או לבנות בסיס לפחות. והייתי חייב להרוג מישהו עם הרבה רסורסס, כי אני לא יכול לשרוד ככה עם כל כך קצת. ראינו גם את המישהו הזה שהורס קצת דברים פה בביתן, הוא גם ירה עם הסנייפר, גם שמענו אותו. עשיתי לו פוש, כמו שאומרים, ראינו אותו לשנייה קופץ. מניתי מלמעלה שיהיה לי את ההייר גראונד, הרבה יותר כיף להיות עם ההייר גראונד מאשר קרב כאילו באותו גובה. פגע לי בו פעם אחת, הוא פגע בי ב-25 דמג', אני ממשיך לפגוע בו, הוא החליט לעשות לי פוש, אני ישר בניתי איזה בייס נחמד, שלא יעשה לי פוש. שיפצתי את הבייס שלי, והוא הלך מתחתיי, פגע לי בו עוד פעם אחת. הוא לא היה פרייר, הוא יודע מה עושה, הוא לא היה מאלה שלא יודעים מה לעשות במצב כזה. ובסופו של דבר הרגתי אותו עם 85 דמג' עם וואן שוט בפאמפ. היה לו לג'נדרי סקאר ושלוש, שתי ג'אמפד מטורף לגמרי. והיה פה 4 מדקיטס, אז העדפתי להשתמש באחד שלא שם מתבטס אחד, והמשכתי בדרכי. אחרי שעשיתי סריקה קצת של האזור, ראיתי מישהו בבסיס פה, עשיתי לו וואן שוט והוא עדיין לא מת, והיה לי את המימפד, אז ממש העדפתי להשתמש. מימפד זה ג'אמפד, זה אותו דבר. שמתי את הלאנצ'פד וישר קפצתי עליו, תראו זה יופי, אני פשוט חולה על הג'אמפד, זה פשוט נראה יפה גם שאתם קופצים, זה מה שאני אוהב בזה. והוא חסם את עצמו, שזה המעשה החכם, אכלתי בול על הפינה, הוא חסם ברגע האחרון, שזה מבאס. הוא חסם פה ואני החלטתי לבנות בסיס ליד הבסיס שלו, כי שמענו גם סנייפר שיורה עליי, אז עדיף לא לקחת סיכונים במצב הזה. ראיתי אותו מתחתיי, אבל אם הייתי יוריד, הוא היה יכול לעשות לי one shot עם השוטגן שהוא החזיק ביד, וזה היה די מסוכן, לא רציתי להסתכל במצב הזה. יש משחק די טוב, אפשר לומר, ואני לא רוצה ממש להסתכל. שמעתי אותו יוצא עם הדלת שהוא בנה, כמו שאומרים, הוא בונה גם מדרגות לעלות אליי. לא בדיוק מצליח כל כך, אבל נעזרתי באוזניות והבנתי מאיזה כיוון הוא בא אליי. הרסתי את המדרגות, ושימו לב, יש לו רוקט לאנצ'ר. הוא הרג את עצמו, ואיזה מזל שהיה לי פול שילד, כי הוא לא הרג אותי אז. וישר בניתי, חבר'ה, תמיד תבנו לפני שאתם עושים לוט, תמיד תעשו היל, סליחה, לפני שאתם עושים לוט, פשוט הרבה יותר חשוב. שמתי שתי מיני שילדס ממש מהירים בגלל הטייטן הזה, הוא פשוט מהיר לשימוש. ועוד לאנצ'פד, עוד שתיים אפילו, ועכשיו היה לי שלוש. ורוקט לאנצ'ר לג'נדרי. עכשיו, במה הייתי מחליף אותו? בשלוש מדקיט או במיני שילדס? במה אתם הייתם עושים? בואו תחשבו שנייה בלב. ועוד מישהו ירה לי עכשיו עם רוקץ, כמו שאתם רואים, מהבניין הגבוה הזה שם, מטיצה טאור, זה בעצם הכל בניינים. העדפתי לבנות בייס ליד הבייס הקטן הזה שהיה לו שם, ורציתי לעשות לו איזה סנייפ, כי התאמתי גם את הסנייפר לפני שקפצתי, אז ידעתי שאני יכול לעשות לו קוויקסופ, ובעצם הסנייפר לא היה מוטען, והוא פגע בי, זה עדיין מבאס. אני לא יודע איך לא פגעתי בו במצב הזה, זה היה נראה כאילו פרפקט שוט, מה שדי מוזר. הוא התחיל לראות רוקטס, אבל אין לי בעיה, אני פשוט מרסס, באמת רוקטס לא טובים במצב הזה. אם הוא היה יורה רוקט ומרסס לי את הבסיס, אז שימו לב את הפגיעה. ומה אמרתי לכם, ברגע שאני פוגע במישהו בסנייפר הוא ישר בורח, ועוד מישהו עשה לו פוש והרג אותו, כמו שאומרים יש את המכונה שאוספת את הגופות. אז היה שם עוד מישהו על הבניין, ושימו לב, בום, איזה יופי, הדשוט, הרגתי אותו לגמרי. באתי להגיד הדשוט לפנים, אבל שנינו יודעים שזה היה מים כבר, ואני לא רוצה שזה יימשך. אז שימו לב, הזון עליי, לקחתי את הלג'נדרי רוג לאנצ'ר על ה... מה אני אומר? על המיני שילס, וואו, מה קורה לי? אז בניתי עוד בייס סמוך לבייס של האיש האחר, ככה שיהיה לי עוד יותר שכבת הגנה, ובניתי את הבייס היותר מורחב ממה שאני רגיל לבנות, שזה כאילו 2 על 1. וראיתי מישהו לוקח את הדרופ, שימו לב, פספסתי אותו בקטנה, אבל שימו לב לאן הוא הולך, וזכרו את הבחור הזה,
אחר כך שמעתי אותם נלחמים בכיוון הזה. רציתי אולי לעשות איזה ספלאש דמג' ולהרוג אותם עם הרוקט, אבל זה לא באמת עזר. ברוקט הזה הרגתי את הבחור הזה כיף פריקיל. רציתי לראות רוקט לבחור שכנראה עשו לו לוט, כי הם נלחמו שם שתיים, נכון? וראיתי עוד ביס נבנה פה. שימו לב, עשיתי בול מה שאמרתי לכם שהאיש אחרה צריך לעשות, לראות רוקט ולתת לה מעבר, כאילו להרוס את הקיר. והרוקט לא היה בכיוון הנכון, משהו אומר שלא הרגתי אותו בכלל. הבחור עדיף לברוח, פגעתי בו פגיעה בגוף והדשוט אחד, לא היה לו שילד בכלל ברגע זה. הלוט של הבחור הזה לא נאסף, מה שאני חושב שאולי הבחור האחר הרג את מישהו נלחם בו, ואז אני עשיתי את הקלין של הרוקט, אתם מבינים? אבל עדיין הייתי בטוח שהיה שם מישהו. בניתי יותר לגובה, כי תראו איפה הזון, ממש רציתי להתקדם קצת לכיוון הזון שלי, כאילו בייס בתוך הזון, ועשיתי את ההרחבה, החווה כאילו אותה הרחבה שאני עושה לבייס האחד על אחד, רק פשוט על שתיים על אחד. והוא התחיל לראות רוקטס. אני ישר משפץ, זה ממש לא כזה נורא במיוחד, שתראו כמה ריסורסס יש לי. אני עושה את ההרחבה השנייה, חבר'ה, אתם רואים את זה בפעם הראשונה פה בערוץ, פשוט בונים חומות, ואז אפשר לעשות לכם, אי אפשר להפיל את המדרגות כאילו עם רוקט אחד, אלא אם כן יורים ממש מלמטה. הוא המשיך לראות רוקט, הוא פגע מלמטה משהו שזה הרס הכל. הוא החליט לרסס את הבסיס. אני החלטתי לעוף משם עם המימפד וללכת ממש מאוחר, חבר'ה, אני אמרתי את זה עוד, אני אמרתי את זה ואני אמר את זה עוד פעם, אני ממש אוהב את המימפד. פשוט מדהים, מדהים. לאנג'פד, סליחה. ורואים שהוא יורה מהחלוט הקטנה משמאל. פה בטעות נפלתי, שמעתי יריות מכיוון סאוס, אבל עדיין היה את הבחור הזה שירה מלא רוקטס, ולא ידעתי איפה הוא, לא ראיתי אותו, העדפתי לא סתם לירות, כי זה לא באמת יעזור לי, אלא אם כן יהיה לי זה לקי שוט. שמעתי יריות מכיוון 165. גם עכשיו ראיתי אותו נלחם, רציתי איזה רוקט קליל, אבל הוא הספיק לברוח, נראה לי במזל. הבחור האחר מת, הבחור האחר, סנייפ, איזה יופי, 54 מטר, לא כזה הרבה. הבחור האחר, השלישי נשאר. פספסתי אותו בסנייפ. רציתי עכשיו לעשות רוקט דרך החלון. תראו איזה ריסקי זה, זה יכול ממש לפגוע בחלון. וואו, פשוט מסוכן, זה יכול להרוג אותי ממש. אבל פגעתי בו פעם אחת ברוקט הזה. והרוקט האחרים לא באמת פגעו, הוא המשיך לבנות ולבנות, מה שאומר שממש קשה לפגוע עם הרוקט. במיוחד שגם אין לי זמן לרסס לו את החומה, כמו שאמרתי שאני עושה תמיד. אמרתי שכנראה אין לו הרבה ריסוסס, ככה שאני מעדיף פשוט לרסס, ופשוט ברוקט הזה הוא מת. נשאר עוד בחור אחרון, הזון לא היה עליי כמו שאתם רואים. וחשבתי מה אני יכול לעשות במצב הזה. העדפתי פשוט לבנות מדרגות ישר למטה, להיכנס לתוך הזון ובעצם לחכות לו שם. זה מה שתמיד עושה, אני מחכות בתוך הזון ולחכות לאנשים שבאים מחוצו. וזה בול מה שעשיתי, בניתי מגדל די גבוה. העיקר שלא יהרוג אותי, העיקר שלא עושה לי פוש קליל עם מדרגות. רציתי שיהיה לו די קשה. אי אפשר לדעת, יכול להיות שהוא שחקן טוב, יכול להיות שהוא ממש על הפנים. אבל אני פשוט מעדיף לא לסכן את המשחק הזה באותו הרגע. גמרתי לבנות את הבסיס, ואין לי מושג איפה האיש הזה. הוא יכול להיות בכל מקום. החלטתי לראות רוקטס לכיוונים רנדומליים. אולי איכשהו להרוג אותו בדרך נס. רציתי להרוס את הבסיס הזה, וראיתם איזה באג. אני מקווה שראיתם את זה, תחזירו אחורה. תראו שאני יריתי מעל, וזה איכשהו החזיר אותי למטה. אחד המבאסים, עזרו לי כל כך הרבה חיים, אז ישר עשיתי מטקיט כמובן. הפעם הצלחתי לעשות רוקט לשם, והוא עדיין לא היה שם. איפה הוא יכול להיות? מה קורה פה? מה קורה פה? כאילו באמת, יריתי רוקט לכל מקום כמעט, ואני עדיין לא רואה אותו. אני בתוך הזון, אולי חלקית, אבל עדיין בתוך הזון. רציתי להרוס את המדרגות שלא אוכל אולי איכשהו להתחבא מאחוריהן. נטענתי, אין לי מושג למה, אבל הרסתי אותם והוא גם לא היה מאחוריהם. אז המקום היחיד שהוא יכול להתחבא מאחוריי זה ליד הבייס, וכמו שאתם רואים, הוא שם פשוט מחכה. לא עושה כלום, פשוט מחכה שם. אני לא יודע מה הוא עושה באמת. רציתי לראות רוקט, אבל זה לא היה בריינג' והוא עדיין לא זז. אני לא מבין מה קורה, אחי. וזוכרים את הלאג הזה שהיה לי עם הרוקט לאנצ'ר? שימו לב. שימו לב מה קורה עכשיו. השתגרתי מחוץ לבייס ונפלתי עד למטה. ישר בניתי עוד בייס כאילו צמוד, אני לא מאמין, הלאגים האלה הורסים לי את המשחקים, לא מבין מה קורה פה. וחיפשתי אותו, פתאום אני רואה אותו עוד פעם צמוד לבייס, הוא לא עושה כלום, אני לא מבין מה הוא עושה, הוא לא רוצה להגיע לזון הכי קטן שאפשרי? אין לי בעיה עם זה, אבל לא יודע, כאילו רציתי כבר לגמור את המשחק הזה, משחק ארוך, כמו שרואים לפי האורך של הסרטון. וכמו שרואים הוא מתקרב אליי ו... ג'י. חבר'ה, תודה רבה שצפיתם, אני הייתי פאור, צרפו לסרבר דיסקורד, עשו לכם נהנתם, סאבים ממש נהנתם, נראה אתכם בפרק הבא.
יאללה ביי.